צדק צריך לעשות בצדק, צדק שנעשה ברשעות. יהודי שלא אכפת לו מהאחים שלו, יש לו דף שלט. מי שרוצה לראות בתים של יהודים נהרסים, ובאותו זמן מוסר את הנפש על בתים של ערבים, יש לו לב של אבן. כמו שאמר ז'בוטינסקי ליהודים בוורשה, אם פה יתחיל הרס גדול, שלפחות ידעו שהיה יהודי אחד שעמד וצעק ואמר, עד כאן. למה אבל? למה? עד כאן! עד כאן! לא נראה עכשיו אלפי בתים נהרסים. לא נראה עכשיו אלפי בתים נהרסים. עשרות אלפי יהודים מגורשים. לא רואים את זה אצל הבדואים. לא רואים את זה אצל הערבים בגליל. רק מתנחלים. אבל אל... רק למתנחלים. טוב, תודה רבה. עוד פעם לעקור, ועוד פעם לעקור, ועוד פעם לעקור. חבר הכנסת חרמש. איפה הלב שלך, בגין? איפה הלב? אין לב.